תקבל פה. לא, היא אומרת שלא. טוב, אז אליעד מלכי? כן. תעשי אליעד מלכי. מה שיוצא של אליעד מלכי. אצלי, יופי. אוקיי, אצלי, תודה, קרן. תודה רבה. רק תגיד לי, מה מסונג, מה שיש בך, או רציתי לאהוב? מה מסונג? בוא נראה כמה איך אתה זוכר את המילים. תגביר, תן לי מוזיקה. אתה מפקפק ביכולות שלי. אני רוצה. היא מגיעה חצי שטויה אל החוף, מסתכלת עליי ועל כל פיסה של נוף. אני לא מבין מה היא, מה היא באמת. אומרת לידי, לא מבין אם אני חי אומר. קורצת לברי, אוחזת לי ביד. מעכשיו שנינו לא נהיה יותר לבד. רחבה בקצב רוזי. עכשיו זה קורה, הגוף שלי ושלה לפתע מתחזרים, לפתע מתמזגים. מתחברים? לא זוכר. מאמי מאמי, כן, מאמי מאמי, נתגבר עליו ביחד. מאמי מאמי, כן, מאמי מאמי, מאמי מאמי, מאמי מאמי, מאמי מאמי. היא לוקחת אותי, מכניסה אל הים. וואי, מהי זוממת לי שער. ותרגיל מאבק שליטה, כבר לא משתלט. עד עכשיו משתלט. בטח. שבליבי מתחיל לאות. זה הוויקר שדיברנו. הוויקר של הלב. את הפות שואף לעצור החיים. טוב, תראה, בהשפעה למה שהשמענו אתמול, אי אפשר. לא, לבריאות לבחור השני. מאחות, בהצלחה. זה לא, איזנו אליעד מלכי. לא דיברנו על רייכם. לא, לא. יש מה שיש לנו אתמול. לא, מה שיש לנו אתמול. בן מה. שהוא גם מעולה, אבל הוא לא אליעד מלכי. לא, הוא לא היה. בואי נחיה את החיים רגע רגע בלי הפסקת חשמל. איך הוא לא תזכר את זה להפסקת חשמל? נכון? מאמי מאמי, בואי ונחיה את המחה, נתגבר עליו ביחד. מאמי מאמי, כן, מאמי מאמי, בואי ונשכח הכל עכשיו. מאמי מאמי, מאמי מאמי, מאמי מאמי, מאמי מאמי, מאמי מאמי, מאמי מאמי. מאמא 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 מאמי. מאמא מאמי. וואו. הני, הני. מאמי, I'm home. זה נקרא להרים. כאילו פה הייתה מודולציה, אתה מבין? קורה משהו. כמה מודולציות הוא נתן שם? למרות ש... כן, יש פה סיום טוב, יש כאן כמה סופים. מוזיקאי. אבל לא מספיק סופים כמו ביבוא יום או שיר הבטלנים. יבוא יום, יש לך שם כמה מודולציות, באזור ה-5-6 מודולציות. וארבעה סופים. כן, כמה סופים. אחד אחרי השני. מחר יום ג' אתם תקבלו פה קוסקוס וגם אסדה. נכון, תודה על מי שהיה פה היום ועשה את התוכנית, אופיר כנר, דור מוסקל, עומר ריבק, קרן שמואלי, טנצר ובילוש. יש לנו עמוד פייסבוק. ייכנסו אליו, זה טייכר וזרחוביץ' בפייסבוק. אנחנו מתקרבים לקראת ה-8,000 עוקבים. בואו נעבור את זה, באמת, בואו, תנו... דווקא בימים האלה. כן, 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 זה הזמן שלנו לנצח. בואו ננצח ונגיע ל-8,000, טוב? עד סוף החודש, זה עוד שבוע כזה. כן. אתה אירן זרחוביץ'. אתה שרום טייכר תאחס. טייכר וזרחוביץ'.